המחזור השני בליגת 1-0, ליגת העל, הפועל חדרה פוגשת את מכבי תל אביב. האצטדיון הולך ומתמלא כאן בנתניה. איכשהו הכדור מגיע עכשיו לערן זהבי, זהבי עם הביתה! חשבתם אחרת? 17 דקות מהפתיחה, איום ראשון של ערן זהבי, ואפשר לסמן וי ראשון למלך של מכבי תל אביב. שער ראשון העונה לערן זהבי בליגת 1-0. מסתובב, היה ברור שהוא הולך לבעוט, הכדור נוגע שם באחד משחקני ההגנה ומתרחק מידיו המושטות של לבקוביץ', וזה 1-0 למכבי תל אביב. אז האישה שמחה, גלוך המבשל שמח, ואיביץ' שמח. ועכשיו יובנוביץ' יכול לעשות אותם יותר שמחים, הוא מרים את הראש. בוא נראה את גלוך, הנה ה-2-0! אוסקר גלוך, דקה 18, מכבי תל אביב כבר ב-2-0 על הפועל חדרה, שמגיבה לא טוב לשער הראשון, והלחץ של יובנוביץ' עם המסירה שלו, היד היה זהבי, אבל הכדור מגיע לגלוך, וכשהוא בפוזיציה הזו מול השער, אני לא מכיר הרבה מקרים שזה לא יסתיים בצורה הזו עם כדור ברשת. רגע, רגע, הנה גיאגון, יכול לעשות את השלישי, ועכשיו זה מגיע! 3-0! אוסקר גלוך, חדרה מתפרקת, הקהל כאן בטירוף, מכבי תל אביב עם 3-0, תוך 4 דקות, וזו פשוט הצגה נהדרת. זה פשוט הצגה והתפרקות טוטלית של חדרה. גלוך מצליח להשתלט על הכדור, מרים את הראש, להביא צעדה, זהבי, מחזיר כדור לסבורית, הנה הרביעי, איזו התקפה גדולה של מכבי תל אביב! היא מתקתקת את הכדור, מפרקת את ההגנה של חדרה, וזה כבר 4-0 בדקה 25. איזו תוצאה מדהימה למכבי תל אביב, איזו התקפה נפלאה, מדויקת ומסתיימת עם הבלם השמאלי שכובש שער. שוב, השופט שם נמצא בכל פינה, ועכשיו גלוך עם המסירה, ערן זהבי מוריד, יובנוביץ' למשקוף! אם זה 0-0, ערן זהבי בועט, אבל ערן זהבי רוצה לפרגן, אז הוא רוצה שגם יובנוביץ' יכבוש. גיאגון לא מצליח להרחיק, כדור נשאר, הנה אולסק עם עוד הקפאה, והנגיחה לא מספיק מדויקת, אבל ניסיון יפה מאוד של חדרה. בואו נראה את הניסיון עכשיו של מכבי תל אביב, והביתה החוצה. כמעט הזווית פישוט. הייתה קצת חדה. זה זיק כדור הרוחב, זהבי שם את הראש, הכדור הלך לרשת, אבל הוא פוגע שם, ועכשיו הוא הולך לרשת. מה חשבת? שהוא לא יכבוש? דקה 82, 5-0 למכבי תל אביב. ג'ורג'ה יובנוביץ' עם ביתה מדויקת מאוד לעמוד של השוער רובי לבקוביץ'. עכשיו תראה את השעיטה הזו, 4 מול 3. בואו נראה אם יהיה כאן גם את השישי. קניקובסקי עם ההגבהה, וזה נכנס! ברוך הבא לכדורגל הישראלי, דור פרץ עם 6-0 למכבי תל אביב. גבי קניקובסקי עם הבישול, ואין מה לומר על ההופעה הזו של מכבי תל אביב. ולמי תיתן עוד קרדיט? לדניאל פרץ. הוא השתלט על הכדור בקרן, תראה, רץ ל-16, מסר עם היד, 6-3 במתפרצת הזאת, אבל קניקובסקי מתקן את זה בהגבהה נהדרת לאזור הנכון. זהו, שריקת הסיום, מכבי תל אביב מביסה